יודעת אין משוגעים כמוני, אני אסע גם לאלת, גם בשלוש בלילה. אקח את המפתחות בשקט, יצא כמו רוח מהדלת, גם הדלת לא תרגיש שנעלמתי. שתי דקות אצלך בערך, כביש מהיר אני בדרך. תחזרי הביתה, בואי תחזרי הביתה אליי. שמישהו יעצור אותי, יחזיר לי את הראש שלי, כי כולם ישנים ורק אני שקט. זאת באה, זאת הולכת, נגמרו כל האנשים שבעולם, בעולם. אני יודע אין מטורפות כמוך, כשעבור תצעקי ותלטפי בשקט, תגידי לי שאת אוהבת אבל שונאת אותי ממש כמו מדינה עוינת. שתי דקות חיבוק בדלת, את עומדת מפחדת.